מוקדש to all my niggas and the goddamn motherfucking bitches. This is the song for Erez and Victor from Chatzor, the Anshei Keva. What's the difference between you and me, you and me, you and me? What's the difference between you and me, you and me? אתם אנשי קבע, טוחנים בדתק, אני חותם על לשכה, איזה משחק. אתם טוחנים, עושים תורנויות, אני יושב בבית, עושה בזונות. היי! לוויקטור דפקו את הרמקולים והאוטו, אין מה לעשות, הוא קנה חדשים. איזה פרייר, כי פרסמן אחד לגנוב לו זוג חדש בלי שום בעיה. היי! ארז, לך לחתום בלשכה, לך לחתום